them it's live and they can join us. They will see you in 20 seconds. Because now you're standing for the queue. You see me? Did you see the bell? Huh? Yeah, yeah. Watch the TV. Did you see the bell? Right. Maybe I'm just happening now, so I'm going to help you. It's mass. So, Aviva, they can see us, they can hear us. Shalom lach. I don't know if you can hear me, but hello. She can hear you. Wow, I love you. We miss you. And I don't know who else is there. Arnold, Uncle Eric. Move back, a little bit backwards. Yeah, that's fine. Yeah. No, Nana can see me. Come say hi. Say hi. Say hi. Yeah. Oh my gosh, that's amazing. Look, no, you can't see. Just say hi to Nana. Hi, Nana. Mom. Oh, other people also watching this. Hello, everyone. I'm like, say hi to Nana. Yeah, Nana. We wish you were here, Nana. Yeah, do a video. Hi, Nanny Jan. We'll see you soon. I love you, Nana. Enjoy the show, Nana. Are you in Nana's house watching it? Where are you? Nana's house. Yeah, they're Nana's house. Show the screen. Show the screen. Show the screen, Aaron. Show the screen, Uncle Aaron. Show the screen of the TV. Daddy. Show the screen of the TV so we can see. It's delayed a bit. It's a delayed thing. Yes. Bye-bye.
Claire and the Café Rondetard. I'm still my help. It's mine. Thank you. My love is left. The Corona man. My day was crazy, but thank you. Thank you, and she's gorgeous. Did you guys do nothing? Happy.
הכוסות של בוש, כל הכוסות, המחקים של בוטאים, מתחילים עכשיו, אז נראה על המחקים של בוטאים. על השולחן השני ליד המחקים של בוטאים. Thank you.
Apple McLeod? You're the
Spreek je Nederlands? Afrikaans? Spreek je Afrikaans? Everybody look. Everybody look this way. Guys, look this way. Again. I can't do the frame game.
מרשים. עזוב, לזה... אריאלה? רואה שיש פה סידור, שזה משדר. למה זה מרשים? שעה רשמית, בית שמש. מכיר בית שמש? כן, 38. בית שמש. מה שאתה רוצה? אני יודע. אני יודע, שאתה אומר לי בית שמש, זה גיל 38. בבקשה, בטח, ודאי. אוי, יפה. זה למגנט. איפה הספיל? יש לזה אבל עדיין טעם. אין לזה שום טעם. יש על זה חילוק, יש על זה חולקים, שגם בושל לזה. אין שום מחלוקת, זה הלכה. לא מבין, זה לא. נכון, אוקיי, אבל... בסדר, אז אם תגיד לי את זה ל... וואו! מה אתם יודעים לך, יש אבא שלי גם גדלי של זה, אז היינו. מה אני הולכת? יכול להיות שזהו, אני לא יודע, יכול להיות שזה אח שלו, די דומי. אל תפס אותי על המילה. כן, זהו. לא, יש פה כמה דומים. כן, לא, זהו. יש פה כמה דומים. לא. Thank you.
אמרתי, אני אשאל. Just to be on the safe side, you know?
הציבור מוזמן לגשת לעבר החופה, אנשים בצד שמאל, הגברים בצד ימין, בבקשה, כולם מוזמנים. תגיד, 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 תגי
מבין עם הכתב בעין, אתה לא בן אדם כזוז. מכובד בסידור חופה וקידושין.
על ידי קידושין הרב דוד בהר שליטה והרב גבריאל בנימין סילברמן
הרי את מקדשת לי כדת משה, כטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת. אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיכי אם לא אזכרכי. ולא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מה זה טוב? מה זה טוב? Yeah,
אז נו, אמר לדוניאל סורו, ואז לדוניאל לא סורו, בזרום למשה תמיר, השם ישמר מחייו, כזאתו, בזולתו, וואי לריתו, כז משה וישראל, ואנו במרוד ישמעיו, אף לחו היקר ועצורו, אז הוא מהפרנס וחסיות, היכי כלכו ג'ובים יהודו, אם תכו לחים ומגרים וסורים, ועזרו מחסינו חסיות, נשאון וקשון, ויהם נוליכים ועריכים בזולות, היכי כזו זוזי מוסנדים, ומזוזי כספו דופיו, עשים זוזים וחמשו זוזי לחזו ליכי, ומזניחי וסרוחיחי וסיפוגיחי ומעלותי ביקר רחברו וסביעת כלדודו ועוזלילים טוב ובוסלילים טוב ולזוויות הודעת לסוף מסוים הכל נתקפל חודון זהו בוליודו ונעשו ברשותו וזוג וכל עצמו ומלבו ורשו וזיעב לה בעלה חזנו דנו ומתנתו גם איתו סוף מסוים ודורתו ממזור יהודו אלו פגענו מעולנו בכל סורכה דחזו למרץ תומו ועזרו רגיעו ורוסו ווסיף לו תוספת בסוף מורה סך מסוים סך הכל אדום יום מתנתו גם איתו ודוספתו עולים לסוף מסוים בור מיגר כתוב בו הכוח אומר לנו חזנו דנון אחרויות כתוב בו דוקל לו ויגר ולא יום מתנתו גם איתו ודורתו ודוספתו עם כל שעור תנאי כתוב בו גבלית עליי ויורתיי ביותריי והכל שפר יחד מקסין וגניון ילדית לי תוכל כל שמיו בגניתי ודעתית אנו למגני מתגרגעי ומדלדלי מדלדלי אגם מתגרגעי כולו הון יהון אחרואים וארבואים לתכוב בודו כולה ויגור לנו זה מיום מתנתו גם איתו ודורתו ודוספתו יזפורו מנהון בחיי ובאותן חיי ואפילו מכן למודעי כספיי וגולינו מניון עודו שמשמרי וחי וחזנו דנו לחלתו וניהלו סורו שתת ידו על כל מים יוצאים ומפשקים גניון שולם חום וגרור נפשו וכלי הכושר עם עבדו וביטול כל מודעי ותנאי עצובו נזו כתוב בודו לא כאסמכתו ולא כתוב זה שתשת הרי לא כחום החוזקו שזה כתוב בוזן עבד בישראל וכל אחד ופיגור ופותן וזיכרון ומזרוכו והכל שריר ורדווי ביום דוד בן הרב יצחק עמנואל עד דמוליאל בנימין בן שמואל חנינה סילברן עד דודה קלה, מר אייזיק לוי שליטה, מכובד בברכה ראשונה ושנייה. אלוהינו מלך העולם שהכל ברא ולפרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו אמן
ובברכה השלישית בחופת אבי הקלה מר משה קמיר שליטה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אמן. הבן דוד היקר של החתן הרב אלעזר קהלת שליטה מכובד בברכה הרביעית. ברוך אתנו אלוהינו מלאכו עולם אשר יושא עד הור עולם בסלמו וסלם דמות תמיתו והתקים לו ממנו ביון עדי עד. ברוך אתנו יוסף הודון. אמן. אחי הקלה מר יעקב תמיר מכובד בברכה החמישית. Sostasis with a real affair Bechibus banea lechukha besimcha Baruch atah Adonai Mesameach Zion bebanea. בברכה השישית מכובד המחותן הרב מאיר הינך הכהן וייס שליטה. שמח תשמח רעים אוהבים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חוסן וחלום. דוד החתן הרב שלמה קהלת שליטה מכובד בברכה השביעית ברכה אחריתה. אורתנו ירנו מלכה אשר מורות עוזר ושמחה אדון וחלה אבוה כולם ורעות נרוי חלקוך נרוי ומחבר שוליים ומחבר ומחבר שוליים ורשוזר ומחבר שמחה والحضار وبركضار كل مصر الحرم العوال والعور من نغير عظام وروح التقال والناس مسمي حضار وخلا عمك الله. آمين. أم سليخ Oh,
did, all bless him. He was amazing. And I'll speak to you later on. He's going now. All the best. Bye-bye. See you. Love you all. Bye.